היום זה היום, כתבה ריקי זקן. היום זה היום מכבד להיות טובים יותר. היום זה יום טוב להשתפר. היום בחוץ מאיר, היום מתאים לשיר. ללמוד עוד דבר ולשמור עליו מכל משמר. היום זה היום להיות מאושר, היום ולא מחר. היום אפשר להגשים כל דבר. להמשיך לנסות, כי היום הוא יום של הצלחות, לא יותר ולא פחות. היום זה היום להיות בוגר, היום זה יום טוב לדבר. היום טוב להיות חבר, היום זה היום ולא אחר.